בווידאו הזה אני אתן לכם 7 טיפים לגיוס מאמן חדש. אז אם אתם קבוצה שמחפשת מאמן בתחילת העונה או באמצע העונה, הווידאו הזה הוא בדיוק בשבילכם. היי לכולם, אני לוני, וכאן בערוץ תוכלו לקבל טיפים, רעיונות, צילומי תרגילים ומשחקים ועוד כמה הפתעות קטנות שאני מכין לכל מי שיעקוב. אני אשמח שתלחצו כאן למטה על הכפתור האדום ועל סימן הפעמון כדי שלא תפספסו אף עדכון ואף וידאו שיעלה כאן בהמשך. בין העונות ולפעמים גם באמצע העונה, קבוצות מחליטות לבצע שינוי בעמדת המאמן. הנה הטיפים שלדעתי יעזרו לכם לקבל את ההחלטה הנבונה והמקצועית ביותר כשתחליטו לבצע מהלך כזה. ולמי שישאר עד סוף הוידאו, אני מבטיח לתת עוד כמה טיפים נחמדים שאולי יעזרו בקבלת ההחלטה הנכונה. הטיפ הראשון מתייחס לניסיון והכרת מאפייני המשחק שיש למאמן אותו אתן רוצות לגייס. חשוב מאוד לבדוק מהו הניסיון שיש למאמן הזה. כדורשת הוא ענף שמשלב בתוכו מאפיינים רבים, ולכן לא צריך להירתע ממאמן שמגיע מענף אחר, אבל יש לו ניסיון בכדורשת. זאת לאור העובדה שמאמן כזה יוכל להביא איתו ארגז כלים גדול, מגוון ויצירתי יותר. כמובן שמאמן שמגיע מתחום הכדורעף או הכדורשת יכול להוות יתרון מסוים, אבל לא בהכרח. העיקרון הוא שהמאמן ידע לעשות התאמות ולהשתמש בידע המקצועי שלו בזמן האימונים ומשחקי הקבוצה. מאמן אשר מכיר את המשחק ובעיקר את חוקתו, יוכל להתאים את תכני האימונים ואת ניהול המשחקים בצורה הטובה, המקצועית והמושכלת ביותר. על כן, נסו לתת לנקודה זו משקל מסוים בעת בחירת המאמן החדש. הטיפ השני מתייחס ליכולת ניהול האימונים והמשחקים והיחס הכללי של המאמן. נסו לזהות אם המאמן שאתם שוקלות להביא הוא החובבן שרק מחכה לחזור הביתה, המחנך שמטרתו ללמד וליישם את החומר ותו לא, ממוקד המטרה שיעשה הכל בשביל התוצאה הסופית, או אולי זה המקצוען שידע לעמוד במטרות הקבוצה תוך שילוב כל העולמות לפי הצורך. ודאו שהאימונים מתנהלים לפי סדר מסוים ושקיים בהם היגיון. במשחקים ודאו שהם מתנהלים לפי מטרות הקבוצה ולפי שיטת המאמן. טיפ מספר 3. חשוב לבחור במאמן שיהיה אפשר להיפתח בפניו עם כל מיני בעיות אשר עלולות לצוץ במהלך העונה באימונים ובמשחקים. נסו לברר האם המאמן מציג זמינות במהלך האימון ומעבר לשעות האימונים והמשחקים כאשר מתעוררת שאלה, בעיה או דרישה בקרב אחת השחקניות או יותר במהלך העונה. חשוב שהמאמן ידע להעניק אוזן קשבת ומקצועית גם על חשבון זמנו הפרטי במידת הצורך. סגולה חשובה אצל כל מאמן היא שכל שחקנית תרגיש בנוח לפנות אליו בכל נושא ובכל עת במהלך העונה. טיפ מספר 4. קווים המנחים וצורת העבודה של המאמן. נסו לקבל מידע אודות 2-3 קווים מנחים של המאמן. אלה הם בעצם הדברים שחשובים לו מבחינה חברתית, אישית ומקצועית לצורך הצלחת הקבוצה. קיימים מאמנים שהקווים המנחים שלהם כוללים דגשים על כושר גופני, על יכולת הגנתית או התקפית, ואפילו כאלה אשר ישימו דגש על רמה בסיסית אחידה לכולן על מנת להתקדם. קיימים קווים מנחים אשר כוללים בין השאר נוכחות מלאה, הגעה בזמן לאימונים והמשחקים ועוד. כך תוכלו להציב ברמה זהה את הציפיות של כל צד. טיפ מספר 5. האם למאמן החדש יש רקע מקצועי או ספורטיבי, ואיך אתן, השחקניות, יכולות לנצל את זה כיתרון? פרט חשוב מאוד שאין עליו מספיק דגש הוא הרקע המקצועי והספורטיבי של המאמן. מועמד אשר מגיע עם רקע של שופט, מאמן ובעיקר שחקן בכל ענף, ידע לתת מענה ופתרונות טובים יותר לשחקניות קבוצתו עקב ניסיון העבר שלו בכל מה שקשור להישגים, כישלונות, פסיכולוגיה בסיסית, מצבי לחץ ועוד. לפני שאתן לכם את שני הטיפים האחרונים, אם אתם חושבים שמה שנאמר כאן עשוי להביא לכם תועלת, אני אשמח שתעשו כאן לייק למטה מתחת לוידאו. והנה הגענו לטיפ השישי. אז בדקתם מאמן, בדקתם 2 מאמנים, בדקתם 3 מאמנים. מה בעצם מייחד את המאמן שאתן רוצות לגייס? צילום האימונים והמשחקים בווידאו, ניתוח ביצועי הקבוצה, אימונים ארוכים יותר, שימוש בציוד מגוון, יצירתי וייחודי, כל אלה עשויים להוות יתרון חשוב בבחירת המאמן הבא שלכם. טיפ מספר 7. מהן המטרות והעקרונות המנחים החשובים של הקבוצה ושהמאמן יוכל לעמוד בהם? בטרם פנייה לכל מאמן, הכינו רשימת מכולת של כל הדברים החשובים לכל שחקנית ולקבוצה ככלל. במידה וקיימים סעיפים אשר חוזרים על עצמם, רכזו אותם כיעדים ובדקו האם מטרות אלו ברות יישום אצל המאמן הנבחר. והנה משהו קטן ממני. קבוצה ששלמה עם עצמה לגבי עקרונותיה ומטרותיה
סיכויי ההצלחה שלה יהיו גדולים יותר. אז אלה היו 7 הטיפים שלדעתי מומלץ להיעזר בהם כשתחליטו לגייס מאמן חדש לקבוצה. יש לכם טיפ מעניין שיוכל לעזור לקבוצות לבחור מאמן בצורה טובה יותר? תכתבו אותם כאן למטה בתגובות, ואני בטוח שאנשים ישמחו להיעזר גם בזה. ועכשיו, כפי שהבטחתי, הנה עוד כמה טיפים נחמדים שאולי יעזרו לכם לקבל את ההחלטה הנכונה.